אז מה קורה חברים? כאן איתמר, והיום אני בעוד סרטון חדש בערוץ GameMine IL. והיום אני עושה לכם סיור חלק 2 בשרת שלנו. IP עדיין, אמרתי, עוד לא יהיה בסרטון, בדסקריפשן, כי הוא עדיין בתהליך בנייה. אז בואו נעשה לכם פה מידע. מה זה? זה היוטיובר. כאן לכל ערוץ יש... פה... אז לכל ערוץ אמור להיות זה, ופה זה ערוצים שלנו, של חברים שלנו, וזה, כן, נכון, טכנו-אנג'ל, ופה יש לנו סתם, וזה הווארפ רנקס, אתם רושמים סלש ווארפ רנקס, ואתם מסתגרים ממש פה. אז פה זה של קואונר, של אדמין. אז פה זה סתם ספאונד של בן אדם שניסה להתקבל לשרת, להיות בילדר או משהו, פה זה פה זה פריזון קטן. פה זה הלובי של הסקייוורס, ממש יפה. פה אתם רושמים סלש ווארפ סקייוורס, אתם מסתגרים פה. כן, אז היה איתנו, נכון, אופק, הוא גם משתתף בערוץ. אנחנו עכשיו, זה הסקייוורס, אם אתם דורכים על הפרשו פלייט, זה לא משגר. No Skywars plugin, אז אנחנו נסדר את זה, ואז אני אחזור לכם בסקר חלק 3. אז אם נהנתם בסקר מספר 2, אז תנו לייק, סאבסקרייב, קומנט, ויאללה ביי חברים, יאללה ביי.